ג'ינו, למה בקריות כמעט כולם עוברים בטסט ראשון, ובחיפה עושים 6-7 טסטים, ויש כאלה שלומדים נהיגה אפילו 4 שנים? מותק, בחיפה יש מבנה טופוגרפי קשה. יש שם עליות, יש שם ירידות, זינוק בעלייה, חנייה באופסייד ברוורס, יש גם סמטאות מתקופת הטורקים, יש שם אסון בתעבורתי גדול ובעיות חנייה. זה לא כמו הקריות, כבישים יש... אז מה ג'ינו, בחיפה זה קשה, אז יבוא חיפה עם שכל, יסע 20 דקות לקריית חיים, יעשה שיעורים וטס, ותוך שבועיים יש לו רישיון. מותק, חיפאים שכל יש רק באגדות. ועדיין, אני הולך לטייל בחיפה כל יום.